פרשס נויח, אלה תולדס נויח. כתוב בהמשך הפרשסה, כתוב וטובו אלוב היינו לאייס ערב, היינו הגיע לנויח, והנה עלי זייס טורוף בפיו. <coughs> הוא כתוב על זה במדרש, המדרש תנחומה בפרשס תצבי. אומר על הפסוק הזה, מה היינו הביאה אוירו לאוילום, היא הביאה אור לעולם. אף אתם שנמשלתם כיוינו הביאו שמן זית והדליקו את הנר. ככה אומר המדרש בפרשת הצר. כמו שהיונו הביאה את האורה לעולם. אצל נויח, אף אתם שנמשלתם כיונו, הביאו שמן זית והדליקו את הנר. מנוירה בביס המקדש. אומר המהריל דיסקין, מה פירוש? איזה... איזה הערה, איזה אור הביא לעולם היינו? מה זה אורו? היא הביאה איזה אור? מה האור? אומר המאכיל <coughs> דיסקין, העלי זית, ידוע, הם חזקים ביותר. הגמור אומרת במנוכס נ"ג, הגמור אומרת, מה זית זה? אין עליו נושרים. העלים שלו לא נושרים, לא במויס חמו ולא במויס הקשומים והם לא נמוכו במבול, הם לא נמוכו כי זה מאוד חזק, הקדוש ברוך הוא הכניס שם בטבע, עלי זית זה מאוד חזק, הם לא נמוכו במבול, אלא צפו על פני המים. כשהיינו הגיע עם עלי זית, היא רימזה לנוח כאן, תאבד נויראה, היא תסתכל. בבריאת העולם, הקדוש ברוך הוא ידע שיעבור יום, שנוח איש צדק ישלח אותי מהטבע לשתת על פני היקום, לראות הכל והמים על פני האדמה. ולא יהיה לי אז במה להחיות את נפשי כשאני על המים. לכן הוא עשה בטבע הבריאה שעלי זית יהיו חזקים שלא יעבדו במבול כי בזאת תזבה נפשי שיהיה לי לאכול כשאני אסוטט במים אז היינו הביאה אורה לעולם שהאירה את, ה... את האמינה שהקדוש ברוך הוא התקין את עולמו מקדם לכל יחיד ויחיד בעולם כפי הצטרחויותיו ואין לו מה לדאוג כי היינו אמרה לא, תראה בבריאת העולם הקדוש ברוך הוא עשה את העלים כאילו חזקים, שלא ימחו במה בו, למה? כי הקדוש ברוך הוא ראה שנויח ישלח אותי ואני אראה לשוטט על פני המים ולא יהיה לי במה לחיות את נפשי, לא יהיה לי מה לאכול, לכן הוא עשה את העלים כל כך חזקים. נו, אז מה יש לך לדאוג על הבנק שלך? על החשבון בנק, זה האור הזה הביא על העולם. לחיות עם הקדוש ברוך הוא. לחיות עם הקדוש ברוך הוא. מספרים היה רב ארשאל אליסקו. נכנס פעם לעיר, הוא היה עם הבן שלו, ולא היה לו, לא יכול, לא לשתות, לא היה לו כסף, לא לאכול ולא לשתות ולא איפה לישון. והוא התיישב בבית הכנסת, באותו עיר הייתה אז אישה שמקשה ללד. מקשה ללד. האימא של רבי אלשל אליסקר הגיעה מהשמיים לאימא של המקשה ללד, והיא אמרה לה, את רוצה שהבת שלך תלד? תילד? את רוצה שהיא תילד? הבן שלי רב ארשלה יושב בבית כנסת ואין לו לאכול לחי תביא לו כסף תביא לו כסף הבת שלך תילד. היא נכנסה לבית כנסת והיא מוצאת את הצדיק רב ארשלה ליסקר מיד נתנה לו צנר צנר זה היה בפוילם היה מטבעה שזה היה שווי של עשר זהובים עשר ביידיש זה צנר אמר רב ארשאל אליסקר לבן שלו, תראה מה הלך כאן. האימא שלי הגיעה מהשמיים, לאימא של המקשללת, שהיא תלך אליי ותביא לי צנר. צנר זה עשר, מטבע של עשר זהובים. זה <coughs> אז <coughs> הוא שאל אותו, אם היא הגיעה מהשמיים, לא יכלה להגיד לה, שית, תיתן שתיתן ציקר, זה עשרים? למה עשר? אבל אם גוט אומר צנר, אז זה צנר, והקדוש ברוך אומר עשר, עשר. ככה, נחיות עם האמינה נחיות עם האמינה האמינס אייסון בבוירא אוילום, בכל מצב שהוא, ואז הביא אוירא לאוילום, הבן אדם לא כל כך, לא כל כך מורה צערות ראשו. פעם הוא היה רב זלמן בריזל, יש מאפיית בריזל עד היום הזה. הוא היה רב זלמן בריזל, הוא, את המפי... הוא עשה את המאפייה בירושלים, על המאפייה, ו... והוא היה אז המאפייה המפי... היחידה בירושלים, עד שבאחד הימים אחד מהעובדים שלו בגד בו, הפסיק לעבוד שמה, ופתח מאפייה לעצמו. מה עשה רב זלמן? לא כעס ולא רגז, לא קצף ולא טבע אותו. אדרבה, הוא, הוא עלה ביקור אליו הביתה והוא נתן לו עצות מתוך ניסיונו איך, איך להשביח את הסחורה, איך להגדיל את הרווחים הוא אמר לו, אמי, מה לעשות ואיך לעשות, איך אי, הוא, אני אומם הוא במאפייה הוא התחיל ל, ללמד אותו איך, ואיך, איך להגדיל, את הר, ללמד אותו מה לעשות איך ש... אז המשפחה, הבן שלו אמר לי שה... שהם מאוד כעסו על אבא, אמרו לו, אבא, אתה לא קורא לו לנטוירה? מילא, אני מבין אותך. זה היה חוצפה, אחד מהעובדים שלו, פתח מאפיהו, למד, והלך, לא קורא אותו לנטוירה, אתה לא רוצה לעשות, אך לא ייכנס. אבל מה אתה מלמד אותו? אתה הולך ללמד אותו מה לעשות? איך להשביח? מה אתה מלמד אותו? אמר להם האבא, רב זלמן, תשמעו, כסף, פרנסה, זה קצוב מראש שונה כמה ידעים, ועל זה לא יעזור שום דבר. זה קצור וזה יהיה. בן אדם צריך לעשות השתדלות. אני עושה השתדלות. ההוא בא, העובד הזה, ופותח כזה מאפייה, אז הוא מקל מעליי שאני לא אצטרך לעבוד כל כך קשה. אז זה לא מגיע לו שאני אלמד אותו? הרי צריך להכיר לו טובה. הוא רק עוזר לי שאני לא אצטרך להזיע ולעבוד כל כך קשה. לעבוד כל כך קשה, אז לא מגיע לו שאני אלמד אותו? ככה הם הסתכלו על זה. כשבן אדם יודע אם האמינה, היינו הביאה אויירו לוילה. זה היה אור, אור האמינה, מה שהביאה. אור האמינה. ברור שצריך לעשות השתדלס, אבל איך אמר הוא אומר, ואי יודו אמינו. מה זה ואי יודו אמינו? כשאתה עוסק עם הידיים, עד שיהיה לך האמיניה. רב זרמן עשה במאפיה, הוא עבד במאפיה, אבל היה לו האמיניה. שאימא ישתדלוס, אבל הכסף בא מהשמיים, אז הוא רק עוזר לי, שאני לא אצטרך כל כך הרבה... הרבה. כך, האוירו לו אוירום, האמיניה, רש"י אומר השבוע, שאצל נויח, והיו בנויח, נוימי המביל, אומר רש"י, אף נויח מקטנה אמונה אויו, מאמין ואין מאמין, אויו, מאמין ואין מאמין שיהיו והמבילו. ולא נכנס לטבע עד שתחקו המים. מביא האויב ישראל בשם הרב הקודוש רבי מיכל לזלות שלו. שהאמיניה זה המשוחה. זה ממשיך את הדבר שאתה מאמין בו שזה יבוא עליך. לכן נויח לא רצה להאמין שיבוא המבול כי הוא לא רצה להביא את המבול. <coughs> הוא אומר שזה טבע הקדוש ברוך הוא עשה, שמה שהבן אדם מאמין זה יבוא עליו. אני אקריא את הלשון, זה הרב רבי מיכל אז לא תשובר אומר את זה, הוא אומר ככה. כי אין הוא גם מלשון המשכה וגידול. זה מגדל את הדבר וממשיך את הדבר. וכמו שנאמר, ויהי אוי מן אסא דסו. אוי מן זה, הוא מגדל אותה, הוא גידל את הדסו, הוא גידל אותה. אז הוא אומר ככה. כי באמיניה יש כוח זה שעל ידי האמיניה יומשך הדבר הזה ממקורו ויבוא. על ידי האמיניה, מה שאתה מאמין, זה יומשך הדבר הזה ממקורו ויבוא, על ידי שומאמים באשר מזבורך וביתר בו באמיניה שלמה, על שום איזה דבור, עוז נמשך הדבר ההוא ובא בשלמות. אז הוא אומר לכן, ארנוח לא רצה להאמין שיבוא המבור, כי הוא לא רצה שיבוא. על כל פונים. מצאנו <מצי> למדים שיהודי חיים מיני רש"י <מצי> <מצי> אומר, השבוע כתוב, ואמר בו, ויסגור השם בעדוי. התרגום, הרי מפרש את המילה, כן? התרגום אומר, והגן השם עלוי. הקדוש ברוך הוא יגן עליו. מה כתוב בפסוק? ויסגור השם בעדו. התרגום אומר, והגן. אומרים... <מצי> לפעמים נשאל לבן אדם שנסגר לו מכל הצדדים, והיא סגור, מכל הצדדים, אבל די זה חשך עליו עולמו, אבל בתרגום הוא מגלה הפוך, הקדוש ברוך הוא מגן עליך, התרגום לא מפרש את לשון הפסוק, המקר... הוא מסביר את תוכן העניין, תוכן העניין תדע עכשיו הקדוש ברוך הוא מגן עליך, <coughs> כי איך אומרים, אומרים, נו, איך היה סגור בתיבה 12 חודש אני חושב שמי מאיתנו היה צריך להיות סגור בתיבה עצי גופר 12 חודש עם חיות, היה צריך אחר כך פסיכיאטר או פסיכולוג. תראו, לא היה צריך נוייך לא שום פסיכולוג, לא פסיכיאטר. למה? אתה יודע למה? כי הוא ידע שיש מה בחוץ, הוא ידע שזה המגן בשבילו. זה המגן בשבילו. בן אדם בכור דבר שהוא עובר. אם ש... הוא ידע שהמצב שנראה לך כבית הסוהר, קוש, קשה ונורא. כל מסגר ועמל תדע שזה רק לטובתך הגמורה להציל אותך ממים הזה דוינם. אתה לא יודע ממה זה מציל אותך הדבר הזה שנראה לך קשה אתה לא יודע ממה זה מציל אותך אז אתה גם לא תצטרך פסיכולוגיה כשאתה תבין שבכל דבר שהקדוש ברוך הוא כאן, <coughs> בזה. כך, עם אמינא אשלימי, אמרנו, רב בלויטפסקר כותב את זה במכתב, תשובה כללית על דאגת הפרנסה, מפני שרבים בוקים בה. בכדי שלא אצטרך, כך הוא כותב במכתב, בכדי שלא אצטרך לכפול דבריי לכל אחד ואחד. אז הוא אומר כאן יסוד גדול. הנה ידוע שעיקר האדם הוא המחשבה. ואל מקום אשר תיפול המחשבה, שום, שם הוא אדם. איפה שהבן אדם חושב, שם הוא אדם. כי החושב מחשבות טומאה, הרי הוא טמא. ולאידך, וחשבו מחשבה טהרה, הרי הוא טהור וקדוש. כך הוא נמי בעניין עדינים ורחמים. החושב מצרותיו, הרי הוא כמכניס את עצמו בתוכם עמוק עמוק. <coughs> אומר, מה זה נקרא דקדקי עניות, הוא אומר? היינו, הדאגה והמחשבה אודות חיסרון הפרנסה מביאה לאדם שאכן יחסר לו, כי אתה רק חושב על מה שחסר לך. בגלל שאתה שקוע כמו שאחד חושב על דברים טמאים הוא טמא, אחד שחושב על דברים טהורים הוא טהור וקדוש, אותו דבר אחד חושב רק על מה שחסר לו, לכן חסר לו. המחשבה זה עושה את האדם. מקום שתרפול המחשבה שם הוא אדם. <laughs> מה זה נקרא דקדוקי עניות, מה שגמרא אומרת? אומר דקדוקי מה שאתה מדקדק בזה. הדאגה והמחשבה אודות חיסרון הפרנסה מביאה לאדם שהכי נחסר לו. הוא מוסיף כאן במכתב, זה הרבר רבנדל אביטפסקו, הוא כותב כאן, שבני קהילת קודש בשינקוביץ', כך קראו לעיר בשינקוביץ', שלחו עליי, היו שולחים אליי בכל שנה ושנה מכתב, שבו הם ביחו את מצב פרנסתם. בוכים את הפרנסה שלהם. והוא קשה בעיניי לראות מכתבם. הוקשה בעיניי. ואני יודע למה, למה אין להם פרנסה, כי הם בוכים. בשנה הזו לא קיבלתי מהם את המכתב. ככה הוא כותב, לא קיבלתי השנה מכתב. מבטוחני שיתעלו ויצאו מצרתם, מצרתם אויל ואינם משוקעים בתוך מחשבות ודאגת פרנסתם. כי המחשב, מח... אתם מבינים מה השב... שם? השנה לא קיבלתי מכתב, אני בטוח שהם יוצאים, השנה יש להם פרנסה. למה? כי הם הפסיקו לדאוג מזה. הדאגות זה מביא את הדבר. הדאגות, אני אסביר את זה יותר, תבינו עכשיו את זה הרבה יותר טוב. המהר"ל, רבנו המהר"ל כותב את זה בבוא מציאה לע"ג. הוא כותב את זה גם על עניות הגימור אומרת שמה, אפס כי לא יהיה בכל אביון. אומר רב אב, אב יהודה כל המכיים בעצמכך סופו בא לידי כך. זאת אומרת שבן אדם שמפחד מעניות בזה הוא גורם שתבוא עליו עניות, שנאמר, כמו שנאמר, את אשר יאגור אותי, יבוא לי. מפחד זה בא. אז אומר המהר"ל, תשמעו טוב, כאשר, כי, כאשר ירא מאיזה דבר, כשבן אדם מפחד ממשהו, הרי הוא מקטין עצמו תחת דבר זה. הוא מקטין את עצמו תחת הדבר הזה שהוא מפחד ממנו, ובזה גורם שיקרה דבר זה בפועל. כי אתה מקטין את עצמך תחת הדבר הזה. בזה שאתה מפחד מעניות או ממה, אז אתה מקטין את עצמך לטווח הזה, את ובזה אתה גורם שזה יעבור בפועל. וראיה לדבר, הוא אומר, ממציאות הדברים. הוא אומר, כשייקח אדם לוח של עץ, ויניח את זה על הנהר, בכדי לעבור מקצה אחד לשני, לקצה השני, כן? הוא קושר לוח של עץ. לעבור על הלוח עץ, הוא אומר, קרוב הדבר שהבן אדם הזה נופל. הוא אומר, דבר מעניין. אותו לוח עץ, תניח את זה כאן על הרצפה, אתה לא תיפול מהלוח עץ. אתה יודע, למה לוחץ על לוח עץ על הנהר אתה כן נופל? קשרת את זה חזק, למה אתה נופל? למה? אתה יודע למה? למה, למה? למה כאן אם אתה שם אותו לוח עץ על הרצפה, אתה לא נופל? כי כשאתה הולך כאן על הרצפה, אתה לא חושב מליפול, לכן אתה לא תיפול. כשאתה קושר את זה על הנהר, אתה רק מפחד מליפול, לכן אתה נופל. המחשבה גורמת את הדבר. את אשר יוגו יבוא לי ומביא וזה זה הפירוש בגמורה. כל המקיים בעצמו כך, סופו בלדי כך, כשהוא מפחד מעניות, בזה הוא גורם שיבוא על עצמו לעניות. מה שאם כן המתחזק ובוטח בשם, שיחיש לו כל טוב ושום רע לא תעבור עליו, בזכות אלה המחשבות לא ניצול מקור רע, ויעבור מעל נהר החיים בשלום ובשלווה. אני דמיוני אומרים, אל תהיה דאגה. זה המספר הכי קטנה, הגימטריה nah, הכי קטנה, ד', ארבע, אלף, אחד, ג', שלוש, ה', חמש, למה? כי דאגות באה מקטנות, זה קטנות להיות דואג, זה קטנות. היו אומרים בירושלים, שנס שדאגות לא מועילות, כי תראה כשלא מועיל תראה איך מסתובבים, אם זה היה מועיל, השם ישמור מאיך שהם מסתובבים. אמרו דאגה ראשי טובות, א', ג', ד', ה', איפה הבט? כשיש ביטחון אין דאגות. יש ביטחון אין דאגות. אותו דבר מסביר המהר"ל אינטרסנטר זך. את זה הוא כותב בפרשת שופטים. כתוב שמה? השוטרים הכריזו, מי הוא איש אשר בונו בעץ חודש אלוהיך נוכוי, ילך ויושב לבייספי, יומץ במול ואיש אחר יחנכנו. מה רש"י אומר? ודבר של אגמת נפש הוא זה. זה דבר של אגמת נפש. כותב המהר"ל המילים הלשון הזה. מה כתוב בתור הזה? פן יומוס במלחומו ואיש אחר יחנכנו. אמרת שמות טוב של עגמס נפש, אומר אמר על הלשון הזה. שיש אדם, יש כאלו אנשים, שבשביל שאחר ייקח את שלו, חלש דעתו עליו. יש לו מזה חלישות הדעת, אוי ואבוי, ההוא הולך לקחת לי את הבית, יש לו מזה חלישות הדעת, ובשביל שחלש דעתו עליו, ישראלי מזלי, המזל נהיה רע. בשביל, בגלל שיש לו חלישות דת, יש לו פחד, ולכן הוא מת במלחמה. ודבר זה גורם, למית, גורם אמיתה, אומר המערב. החלישות הדת, הפחד הזה, המחשבות האלו, זה גורם לו למות לכן הביתה. פעימוס במלחמה ואיש אחר יחנכנו, אז הוא מסביר עוד פעם. שיש אדם שבשביל שאחר ייקח את שלו, חלש דעתו עליו. יש לו חלישות הדת מזה. והמחשבה הזאת, ובשביל שחלש דעתו עליו, ישראלי מזלי. נהיה לו המזל רע. באמת במלחמה, ודבר זה גורם אמיתה. זאת אומרת, הדאגות והמחשבות שמה ירע, זה קורה. אז רבותיי, רק להתחזק באמונה וביטחון, בבורא עולם, רק בביטחון ובבוירו ואילום. כך אומר אדוני המגיד, אומר ככה. גם, הוא כותב ככה, אני אקריא את הלשון שלו. הוא כותב את זה בספר מידי שרה בתוך פעירי קיי, המגיד מדומנה. כי המאמין בסיבה מה שתהיה ומציורה ממנו, הוא מאמין במה שתהיה והוא מפחד מזה, גם אם הוא מציורה ממילחומו, גם אם אותו דבר הוא מפחד ממילחומו, הפחד הזה הוא סיבה חזקה להביא לו את אשר הוא ירא ממנו. הפחד הזה זה סיבה חזקה להביא לו את מה שהוא מפחד ממנו. כמו שנאמר, כי פחד פוחדתי ויעשויני, זה יביא את זה, הפחד, יביא, ואשר יגורתי יבוא לי, משהו פחד. אשר על כן אמרו רבי סיינוזר, הרבו צריכים חיזוק, ואחד מהם זה ביטוחו, רק לבטוח בשם, לא לפחד משום דבר. לבטוח בשם. שנאמר, קווי אל השם חזק ויאמץ וקווי אל השם, ונאמר, באשקט ובביטחו תהיה גבורה שלכם, בביטוחנו זה הגבורה שלנו. כי הפחד הוא הסיבה אל הנפילה והשבר ונבוא הישועה הוא הביטחון. הביטחון זה המבוא של הישועה. אז רבותיי, רק ביטחון בשם. אבל זה הוא מסביר, אבל דמי מגיד שהם אמרו שם השויטרים, אמרו שם פרשת שויטרים. הם אמרו מי מיהו איש היורב ורח על אבוב, ילך ויושב לבייסוי ולא יימס אצלביו אכוב כלבווי. שאלה, מגיד, דמי מגיד, אני לא מבין. מה הבעיה? אימסת לבב אכול כאילו בווי. הלא הניצחון במלחמה זה לא בחיל ולא בכוח. השם אלוקיכם הוא הנלחם ללוחם וכל אביכם. למה תורי הקפיד השם איש היורע ורח לבב? מה פורש עם אימסת לבב אכול? הרי בינקו זה רק עם הקודש ברוך המלחמה, אז מה יש עם אימס לבב אכול? מה יקרה אם עם אימא... אומר המגד מדובנה זה הלשון. כי שורש הוא מבוא הישועו הוא הביטחון השלם. ושורש הנפילה והתחלתה הוא הפחד. שורש הנפילה והתחלתה הוא הפחד. ומעולם הוא אומר לא תבוא הישועה על לב מפחד ולא מפלה על לב שלב. ולכן ברגע שאתה מכניס כאן איזשהו פחד אז יהודי צריך לדעת מכל זה רק אמיני בטוחו לפתוח בשם. אבל לא סתם. לפתוח לא כמו שאחד למד שער בתוכן כל יום ומצאו אותו אחר כך במשרד ביטוח. שאלו אותו, מה אתה עושה פה? אתה למד שער בתוכן כל היום. למדתי, הגעתי כאן למשרד ביטוח, אמרתי, כמה באתי ליתר ביטחון. אז זה לעקור מהשורש את האפיקורסוס הזה. אין יתר ואין שמטר, בטח בשם במיליון אחוז, מיליארד אחוז, וממילא לא לפחד משום דבר, ואיך הוא אמר? ולא מפלה על לב שלם. זה לא יכול לבוא? על לב שלם. מה שכן, להגביר בתפילה, כמו שאומר המגד ממזריץ' פרשת השבוע, כתוב, ובוסו אל התייבו, מי? אתו, ובונךו, ואישתךו, ושיבונךו איתוך. אומר המגד ממזריץ', המזריץ' המגד אומר כך, תיבו זה מרמז על התפילה, תיבות התפילה. ובוסו לתיבו, כשאתה מתפלל, אל תתפלל סתם, תיכנס עם כל הכוח, כל הכוונה, תיכנס למילה של התפילה. למה? מתוך ידיעה שאתו החיים שלך, ואישתךו, החיים של האישה שלך, ובונך החיים של הבנים שלך, ונשי בונךו, הכל זה בזכות התיבה של התפילה. ככה תיכנס לתיבה לתפילה. לא מתפלל, עוד לא התפללתי ערבית. ובוסו לתיבה, תיכנס לתוכו, תיכנס לגמרי לתוך הטבע המילה של התפילה. מתוך הידיעה וההרגשה שאתו החיים שלך, ואישתך החיים של, איש, של האישה, ובונך החיים של הילדים, ונשאי בונך, הכל, הכל בא מי? מי? הטבע התפילה. כאן לזכור ולהכניס את זה, כאן להשקיע. כמו שחזן אומרים פרשת השבוע. ויזכור אלוקים אסנויח, אומר רש"י, אלוקים זה השם מדעשת דינו. ויזכור אלוקים, אלוקים זה מידת הדין. ונהפכה למידת רחמים על ידי תפילת הצדיקים. כי כוח התפילה, כמו שדיברנו כבר הרבה פעמים, הרבינו בחייה אומר, וכדכי ערך תפילה הוא כותב, יפה כוח התפילה לבטל הנגזר, לבטל את הגזירות של ראש השנה. הוא כותב כי התפילה מבטלת הנגזר, תפילה מבטלת גזירה רבינו בחיים. התפילה הוא ממשיך זה למעלה ממלאס הנבואה. כלומר מהמקום שמשום תוצאות הנבואה לנביאים. זה למעלה מזה. לכן חזקיהו מלך יהודה אמר לישעיה הנביא הגבוה, כשהוא אמר לו מי יסעתם ולא ישיחקיה, אל תהלך למות. אמר לו בן המויץ, כלה הנבואה הזכבציה תגמור את הנבואה ותצא מפה. וכך מקובלנו בבייס סבי אבו, אפילו חרב חד המנחס על צברו של אדם, ארי יש עצמנו אך. אומר הדברי שמואל, אומר את זה בשם הקדוש סלוי, זה הפירוש, רש"י אומר, הזכרנו לפני כן את הרש"י, מאמי מאמין ואין מאמין, אצל נויח, אומר מאמין, הוא האמין בקדוש ברוך הוא, אבל אינו מאמין או לא האמין מספיק כמה כוח התפילה שלו, שהוא יכל לעצור את המבול, עם התפילה. אינן מאמין, הוא אומר, ואינן מאמין, הוא לא מאמין בעצמו, בכוחות שלו, שיש בכוחו לא בטל את הגזירה, זה כותב הדברי שמואל בשם הקדוש הסטיילי. מוסיף הדברי שמואל לבטל ביסר סעיס, הוא אומר, כי המחשבה הזאתי, זה חיסרון גם בימינו והקדוש ברוך הוא. למה? על צדיקים אתה מאמין שיכולים לבטל גזירות. הוא אומר, הרי אין סוף לגדולתו של הקדוש ברוך הוא. אז זה מבין אפילו אבוידע סתדיקים, אפילו עובס הקדושים, זה אין לזה שום ערך לפי גדלות השם. רק מה, הקדוש ברוך הוא מקבל בעבוד תפילותם. אז באותו מידה הוא משווה קטן כקדול, הוא יקבל גם תפילה של כל יהודי פשוט. הרי אפילו העובס הקדושים, מה הערך בכלל כלפי הקדוש ברוך הוא? אז אם הקדוש ברוך הוא שמע את התפילות שלהם, אז הוא גם, הקדוש ברוך הוא שוב ממש קוטם וגודו, הוא ישמע גם את התפילות שלי. הוא מציין על זה, מכוח אמון איזור. יוכל כל יהודי להפוך לבטל גזירות בתפילתו, כל יהודי. נא קצת להשקיע uh, בזה, לדעת ובוסו לטיבו, להיכנס לעניינים, לחיות בזה רבותיי. השבוע כתוב, אז נוסעתי באונון, אומר אך סויפו, קשתי ראשי תיבות, קדושוסכו שמכו טרוסכו ימינכו, מה שאומרים בסוף שמונה עשרה. עשי נמרשמך, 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 עשי נעשה רעש גדול למעלה, שככה אמר, שאז נהיה רעש מה כתוב? סקוי סו באונון לוך, מעבור תפילו. אבל הסקשתי נסעתי באונון. כשאתה מתפלל, עשה לי מענות כשעוסכו. עשה לי מעשמך, סימן תוסיכה, סימן ימונך, זה אפילו בענן הכי גדול התפילה נשמעת. הסקשתי נסעתי באונון. שתמיד, כשמפללים על כבוד שמיים, זה חייב להיענות התפילה הזאת. תפילה שחייבת להיענות. כשאני מבקש, עשה לי מעשמך, סימן תוסיכו. אותו פקר שאני צריך פרנסה אבל אמר אני רוצה לומר שמיכו. רק כשסיום מבובה והיה מספר שהיה אחד מהחסידים של נפתולה רופשיצר קראו לו רב זאונפו הוא היה עני ואביון, לא היה לו כסף הציעו לו לשמש חזן בימים נוראים באיזה עיר תמורת תשלום מכבד בגלל שידוע היה קולו ערב ביתר ידע פרק שירה הוא לא ידע מה לעשות, לא יהיה על יד הרבה, הרבשיצה רבה, רבשיצה רבה, אבל היה דחקות נוראה, אז הוא קיבל את ההצעה. כשהוא בא להיפרד מהרבה, הם נפשו לרבשיצה. אז אמר לו, נפשו לרבשיצה ככה, זעמבו, אה זעמבו, ובכין תאים פחדכו ארוך גל. ובכין תאים פחדכו זה גם כסף? כלומר, התפילה שלך יהיה רק בשביל כסף? ענה לו החסיד, מיד, ובכין צדיקים. זה אוכגלט, גם, הצדיק, גם הצדיקים צריכים כסף. כשאקדישסין סיפר את הסיפור הזה, אז הוא אמר האינגיח זוג, ואני אומר, אברכי נסקה לשבחה שם מלוקייני, אוכגלט. כדי שאנחנו נוכל לעבוד את השם, גם צריכים כסף. צריכים אז כשיהודי יכול, אותו בקשה על כסף, הוא יכול לבקש, עשי למען שמחו, עשי למען ימנך. אני צריך את זה, למה? לכבות שמיים, למה אני צריך כסף? לגדל ילדים, לחתן ילדים, זה בשביל, זה למען שמך. אותו בקשה, כשזה מתבקשת, על. למען שמך זה חייבת להיענות. עד שבין הרוב היה אומר שמצווה לפרסם את הרש"י הזה, רש"י אומר, בפרשת, בפרשת שלח, כתוב, משה רבינו ביטל תגזיר של המרג, רצה, המרגלים, הקדוש ברוך הוא רצה להכריע מרגלים, הקדוש ברוך אמר למשה רבינו, הכינו בדבר והורישנו, הכליה, לגמור הכליה, וישחד לגוי גודל. אומרים שרבנו עמד בתפילה, מהי התפילה? והיום אמרו מי של השם ושומו מצרים כאליסו ואמרו הגויים אשר שמעו אם הם ישמעו שהרגת אותם במדבר אז מה הם יגידו? ואומרו הגויים אשר שמעו שמאחור לאמה מבלתי יכולת השם לא בישום הזה לא יהיה כאן כבוד שמיים למה יגידו שמבלתי יכולת השם להביא את העם אל הארץ השם, לכן הם איתם במדבר אז לא יהיה כבוד שמיים והמשיך מה שרבנו והתפלל. ואל לנו כוח השם כאשר באתו לאמר והזכיר את המידות רחמים, השם ערך אפיים ורב חסד, סלחנו לבין הום הזה. ויאמר השם, סולחתי כדברכו. אומר רש"י, מה זה כדברכו? סולחתי כדברכו בשביל מה שאמרת, פי יאמרו הגויים מבלתי יכולת השם שלא יהיה כבוד שמיים. שיגידו שבלתי יכולת השם להביאם לארץ, לכן מה יש... אז אומרת, שבין ארובה לא מה אומר כרש"י? שלא בגלל שאתה ביקשת עמידות רחמים, אלא בגלל שאמרת שיחסר בכבוד שמיים. למה רש"י אומר את זה? אמר את שבין א שמצווה רבה לפרסם דברי רש"י אלו. שמה? שכשבן אדם מבקש דבר בשביל כבוד שמיים, זה דבר שחיילת להיענות. סולחתי כדבורךו, כי אמרת שיחסר כאן כבוד שמיים. כשבן אדם מבקש, הוא צריך בריאות, למה? בגלל כבוד שמיים, זה לא יהיה פגם בכבוד שמיים אם הוא לא יהיה בריא. כשהוא מבקש על פרנסה בגלל כבוד שמיים, זה לא... הבית צריך, צריך להתנהל. הוא מבקש אותו בקשה על כבוד שמיים, זה חייבת לקנות. ולכן רש"י אומר סולחתי כדברך לא בגלל עמידות רחמים, רק בגלל שהוא ביקש על כבוד שמיים. זה נזכר, כשאנחנו אומרים כל יום, עשי למען שמך ועשה למען ימנך, להיזכר במה שאומרים ולהבין קצת מה שאומרים. רבותיי, הפרשה הזאתי שבוע שעבר, בסוף הפרשה, אור החיים הקודש אומר, בקטע האחרון, מנוי אחמוד צוחאים בעיני השם. למה נוע... נועצה חיים בעיני השם? למה? בגלל שהוא היה צדיק, לכן הוא ניצל מהמבול? הוא אומר אור החיים הקודש, לא, זה לא יכול להיות. למה? כי טוען אור החיים, שאם בגלל שהוא היה צדיק הוא ניצל, אז למה תינוקות מתו? תינוקות לא חטאו. תינוקות לא חטאו, על למה הם מתו? בר כוכך לומר, שהיה חרטה כביכול על כל הבריאה, כי ניחמתי כעסיסים, התחרט, התח... כביכול להתחרט על כל הבריאה, וממילא, אז לא עזר כאן צדיק, הצדיק לא עזר כאן. לא שלא היה צדיק, ודאי שנוח היה צדיק, התורה מעידה נוח איש צדיק, אבל זה מה שהוא היה צדיק, לא בשביל זה הוא ניצל, לא בגלל זה הוא ניצל, בגלל שאם בגלל זה, אז התינקות גם לא היו מתים, הם לא חטאו, אלא מה? היה חרטה לבריאה החרטה, אפילו התינוקות מתו, למה נויח כן נמצא? אז אומר האורחיים, אתה יודע למה? נויח מוצו חיים, מה הפירוש? הוא אומר האורחיים, יש לך לדעת שיש מצווה שתועלתה, התועלת שלה, להמשיך חן על האדם, כזה חן, שאפילו חרטה על כל הבריאה, אבל אותו הקדוש ברוך הוא רוצה. יש מצווה שתועלתה להמשיך חן על האדם, או בבחינת ג' או ד' מצוות ידועות. שלוש, ארבע מצוות ידועות, שהסגולה שלהם, שאפילו, תתארו לכם רבותיי, חרטה על כל הבריאה, אפילו תינוקות ימותו, אבל יש לו חן, החן הזה יציל אותו. יש מצוות, שלוש, ארבע מצוות, איזה מצוות התורה לא גילתה, כי אז תעזוב את כל המצוות, תרוץ אחרי המצוות האלו, התורה לא גילתה. נויח זכה לו, ש, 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 היה, לו היה לו מהמצוות האלו. יש תואל את החיים. אוי רבותיי, אתם יודעים מה זה חן? אוי, איזה חן. שכל העולם, כל העולם נחרב, הוא יישאר בחיים. מה זה חן? רבותיי, בואו נשמע איזה מצווה. אומר החיים הקדוש לא יודעים איזה מצווה. בא חרדים, בחרדים כאן כתוב מה? החרדים אומר ככה. הוא אומר, אם החרדים כותב את זה בפרק ס"ו, אוי, סי, אי, אין, אם אי. רוי צא אודום, למצוא חן בעיני השם. רוצה לי מחוצה חן בעיני השם. אה? מה יעשה? מה? לצום ארבעים יום? מה? לא. אומר שתי מילים. חן בעיני השם, ננצל מכזה מבול? מכזה מבול להינצל. כל העולם מתו, רק הוא נשאר. איזה, איך מוצאים את החן? נוח מוצא חן? איך? אם רוצה אדם למצוא חן בעיני השם, מה יעשה? לא יכעס, שלא יכעס. שנאמר, ונויח מוצא חן בעיני השם, אומר החרדים, החרדים ולא פירשו למה, הרי לא כתוב למה הוא מצא חן, אז הוא אומר, כן כתוב למה, אלא בשמו פירושו. נוח, בגלל שהוא היה נוח בדיבורו ובמעשיו ובהילוכו. בגלל שהוא לא כעס. <ש> <ש> אוי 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 אוי. בגלל שהוא לא כעס, לכם מצא ח... חן, חן ונוח חדו, זה לשון החרדים. לא יחס. כזה חן, שנגד כל העולם, מבול, הוא יישאר בחיים. כמו כן, כמו כן, ישנם כזה דבר, רבותיי, מבול, גזירה, יש אחד נמחן, לא כועס. השנה, הרב דונו סיפר, ביניה לראש השנה תופשים פ"ג, נכנס אחד לבית כנסת. הוא קנה שלוש מקומות ישיבה, בשבילו ובשביל הילדים. הוא נכנס לבית כנסת, ו... הוא מוצא אחד מבוגר, הוא יושב על אחת המקומות של הילדים. אמר לילד שלו, תעשה טובה, הוא לא רצה שיריבו, הוא אמר, תמות במעבר. למה? כבר היה לו, הוא זכר כשהוא היה בחור, כשרבו על מקומות, מה יצא מזה. תעשה טובה, תמות במעבר לוותר, וזהו זה. תעשה טובה. אתם יודעים איזה הרגשה זה, רבותיי? הייתי מקומות, ראש השנה, מה יהיה כאן? אה? <קש> עמד במעבר. הוא סיפר שהוא עמד במעבר הילד, ובאמצע התפילה המבוגר הזה יצא, הוא יצא. אז הילד רימז לאבא שהוא יכול ללכת על המקום, הוא יצא, המבוגר הזה יצא. אמר לו, אבא תעשי טובה, תישאר שם, עוד מעט הוא יחזור, יתחיל כמחלוקת, תישאר שם. הוא נשאר שם, ובאמצע נפל כזה ונטילטור מהגג, אתם יודעים מה זה, ונטילטור הישנים. שנפל נפל מלמעלה, הכיסא שם התרסק לגמרי, שהשם ישמור אם הילד עומד, היה עומד שם. השם ישמור מה היה קורה, אה? מה הפירוש? חן? היה לו חן. <laughs> גזירה, אבל היה חן שמבטל את הגזירה. היה חן? יש מבול עם חן, מבדלים את המבול. התורה היא נצחית? לא יכעס? אוי, כעס, כעס היה, היה צודק. אני קניתי את המקום, מה היית ישבת כאן? אתה היית צודק את הילד, היית מאבד. עם הצדק. לא יכעס, לכן. אחד סיפר לי היום אחרי הצהריים. סיפר, סיפר לי שהוא נ... נסע לבויאן בירושלים. הוא שכר דירה בשביל אלפיים שקל, ואין לי את זה. אבל בשמחת תורה, נסעתי. נסע? בשמחת תורה. הקהל הקדוש. והבית שלו, היא יצאה לפני כן, היא לא ידעה ש... היא חשבה, היא חשבה, היה צריך להיות לו מפתח גם. בקיצור, היא נעלה מבחוץ את הדלת, ונשארתי בפנים, ריבונו של עולם, אין לי... הייתי כל היום רקדתי רק הקפות מסביב לשולחן. ושאלתי אותו, נו, אמר לי, בזה נגמר הסיפור. <laughs> אם רוצה למצוא חם בעיני השם, לא יכעס? לא יכעס. לשם שמיים היה כועס, לא? <laughs> הי. לא יכעס. כך מביא הישמח ישראל בפרשה אצלנו. בדיבור הראשון, אומר הישמח ישראל. הוא מביא את זה שכתוב בספר היו"שו, בשם ספר היו"שו לרבנו תם. הוא כותב שכל יהודי הרי יש לו בחירה להיות טוב או לא עלינו רע. הבחירה בידו. יש לפעמים בן אדם מוצא חן בעיני השם, הוא לוקח ממנו את הבחירה, הוא חייב להיות טוב. למה? כי הוא מצא חן בעיני השם. אוי, למה? אני גם רוצה, אני גם... אתה יודע למה? כי צריך לצאת ממנו זרע כשר. בנים טובים, לכן הוא מצא חן בעיני השם. <laughs> אני רוצה את שלושתם. <laughs> אני רוצה גם חן וגם ילדים טובים, וגם שיקחו את הבחירה. נו, הלמה, איך? אומר, ישראל, למה? איך? אה, אומר הישמח יסרול, אתה יודע למה? בגלל שהבן אדם הזה הוא מעביר על מידותיו, הוא מוותר ושותק. ולכן הוא זוכה למצוא חן שיהיה לו ילדים טובים. זוכה לכן, חן, לכן וממילא, לכן לוקחים ממנו את הבחירה. אז הספר החרדים, ספר היו של רבינו תם, שני נביאים וסגנון אחד נסנבו. שמתי בן אדם זוכה לחן רק על ידי מעביר על מידותיו? שהוא מוותר. מוותר. אבל סיסור הסביר פשט ברש"י השבוע, יש דורשין לשבח אצל נוח, ויש דורשין לגנאי. כולם שואלים אם אפשר לדרוש לשבח, למה לדרוש לגנאי? הוא סיפר שהאבא שלו, כידוע, היה תקופה שהיה לו איזו התנגדות מאוד גדולה בימים עברו. אודות ענייני הכלל, והדבר יצר לו מאוד, בגלל שזה גרם לאיזה מחלוקת, הוא היה איש שלום. הוא ניסה בכל הכוח להשתיק ולהרגיע את הרוחות, וזה לא הלך. פעם כשהוא נסע למרנבנד, הוא מצא בדרך את האדמו"ר מנוב... מנובמנסק זצ"ל. אז איימרי התח... אמס ביקש ממנו שייכנס לתמונה ויעשה שלום. האמרי אמס אז אמר בזמן ההוא שהוא מבטיח מי שיעשה שלום הוא אילה מאבי. הוא יבטיח אילה מאבי אפילו עם מי שישכם שלום. זה מאוד כאב לו כאן המחלוקת. אז הוא ביקש מהנובמנסקי שייכנס לתמונה, אז הנובמנסקי אמר לו, זה לא ילך, זה לא ילך, אי אפשר לעשות כאן שום דבר. אבל הנובמנסקי מיד אמר לו, שאנחנו מיוחסים נכדים של אבא לשם טוב הקודש ומקובל במשפחתנו, בשם הבעל שם הקודש, שכל מנהיג שאין לו התנגדות, לא מעריך כמי, לא עלינו. אז האמרי אמס נרגע. הוא נרגע, על ידי זה הוא נרגע. אבי סיסול סיפר את זה, אז הוא הסביר, לכן יש דורשין לגנאי. הרי שאלנו, למה אצל נוח, אם אפשר, יש דורשין לשבח ויש דורשין לגנאי? אם אפשר לדרוש לשבח, למה לדרוש לגנאי? הוא אמר, כי נוח היה, בן כמה היה במבור? גיל 600, 600 שנה, ועוד ארי נתנו, לו, אותו, ארי כישו, איך הוא האריך ימים? עוד 350 שנה היה חי. אתה יודע למה? כי יש דורשים לגנאי, כי ביישו אותו, ביישו אותו, לכן הוא קיבל עוד אריכות ימים ושנים. את <עוד> זה לדעת, אתה אומר שהוא בן אדם מקבל לאיזשהו ביזיון, קשור ביום משהו, קטן או גדול, לא משנה. כשאמר שהגמרא אומרת, חמישה בוקר ישבנו מתחת השוער וארבע צון תחת השא. הגמרא אומרת, למה כאן ארבע וכאן חמש? כי בצון היה לו ביזיון שהיה צריך לסחוב את זה על הכתפיים. מה הביזיון הגדול? פעם זה לא היה ביזיון כשלקחו צון לשוחט. אפילו ביזיון קטן גם יורד מהדינים. אפילו שיש דין של חמש, אבל ביזיון קטן יורד לארבע. נו, רק כשזה בזה גדול, מבית ומבחוץ, כמה דינים יורד מהבן אדם. החין, מה שדיברנו, זה מוח מוצוכין, שכשבן אדם מוותר, כשבן אדם שותק, אומר אספסמס. הוצג חין, מה כתוב בתהילים? הוצג חין בספסוי סכו. אל קים ברחכו לאוילום. מה זה הוצג חין בספסוי סכו? הולכים בצפתתיים, ושהוא מדבר יפה, נכון? מדבר יפה. שואל אספסמס, אתם יודעים כמה אותיות זה עם השפתיים? יש חמש מוצ... מוצרות הפה. חי... יש אותיות שמציעים עם החיך, יש עם הגרון, יש עם הלשון, יש עם השיניים, ויש עם השפתיים. עם השפתיים זה סך הכל ארבע אותיות. ב' זה עם השפתיים, ו' זה עם השפתיים, מ' עם השפתיים, פ' עם השפתיים. יש אותיות עם הלשון, דלנת, דלת, למד, נאון, טת, תף. זה עם הלשון. בכל אופן, עם הפה, עם השפתיים, זה סך הכל ארבע אותיות. אז מה, הוא צ'ק חן בשפתותיך? מה, שמת את החן על ארבע האותיות האלו? הוא אומר, השפתיים אכן, שהוא יודע לסגור את השפתיים גם, ולא לדבר, זה אחר. שיודע גם לא לדבר. זה אכן. היי, כשבן אדם יכול לשתוק, אז הוא מקבל חן בעיני השם. אז הוא אומר ככה, יש לפעמים, שמה שאני רוצה להגיד לך עכשיו, זה עוד מתחת לשיניים. <laughs> אבל יש לפעמים שזה כבר עומד לי על השפתיים. ואז אתה שותק, כלומר, השפשי אמס, אז הוא קצת חן, אתה מקבל חן בעיני השם. <coughs> זה עמד לי כבר על השפתיים. אתם יודעים, לפעמים זה, זה עומד רק בין השיניים והשפתיים, כמו שתי חומות לשמור על הדיבורים. זה עוד לא כל כך, אבל יש לי בן אדם שנמנע ברגע האחרון, זה כבר מוכן על השפתיים לדקור את החבר כמדקרות חרב. ואף על פיקי מתגבר על טיבו, וחושק שפתיו זו לזו בשעת מריבה. על די זה הוא זוכה לנשיאות חן בעיני אליקים ואדם, ונוי אחמוד צוחי. ישנו עוד דבר של חן. איי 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 גימור אומרת בסוכה ממתס כל אודום דום שישו לובחין ביודוע שהוא ירא שמיים הוא ירא שמיים יראת שמיים יראת שמיים רבותיי האורחה עם הקדוש אומר שבוע שעבר בפרשה זה קטע שכדאי ללמוד את זה לפנים כי זה כתוב בפסוק ויקח השם אלוקים מסעודום וינכהו בגן עדן לעבדו ולשומרו. שואל ארוחיים הקדוש, מה היה צריך לעבוד בגן עדן? מה, היה עבודה? ואם היה, היה צריכים עבודה של ארוחיים הקודש בגן עדן, אז מי עובד את זה כבר קרוב ל-6,000 שנה ממתי שגירשו את אדום הראשון מגן עדן? הוא שואל שתי דברים, איזה עבודה צריכים בגן עדן? הקדוש ברוך הוא הכניס את אדום הראשון, ויקח השם אל קימס אודו וינכהו בגן עדן, לעובדו ולשומרו. הוא אומר, איזה עבודה צריכים בגן עדן? ואם יש עבודה, אז מי עובד את זה, ממתי שגרשו את אדום הראשון? הוא שואל, גם מה המילה הוא לשומרו? מה צריך לשמור מהגן עדן? מהגנבים? ממי? מה לשומרו? הוא אומר, כאן יסוד גדול, יהודי צריך לדעת את זה. אומר ככה, כל מציאות שהולכת כאן בעולם, אומר אור חיים הקודש, זה רק דוגמה על עניינים רוחניים. אז כמו שאתה רואה באדמה, שזה לא מוציאה מזון, רק אם עובדים על זה, מה? צריכים גשם, צריכים זריעה, וצריכים שמירה מדברים שמפסידים את הצומח. אותו דבר, רבותיי, כל בן אדם יש לו חלק למעלה בגן עדן. שאתה יושב כאן, תוהלו עובדו לשומרו, אתה עובד בגן עדן שלך. כל בן אדם יש לו למעלה חלק בגן עדן. כשהוא יעבוד, הוא יעלה למעלה בעזרת השם אחרי אריכות ימים ושנים, יגידו לו מיד למקום שלך, מה הוא מוצא שם, מה שאתה עבדת כאן. יש עבודה, אז הוא אומר, כמו בשדה יש הגשמה, זה הוא אומר, זה הטוירי, איס אסקוס גודויל ויסטלקוס נמרוץ בטוירו, שעיקר מצווה זאת. זה שמה, הגשם. מה זרעים, כמו בשדה זרעים, זה מצוות עשה. כמו שכתוב, זירו לכם לצדוקו. אז אומר המערכה עם הקדוש, שצדוקו זה לא רק צדוקו, זה כל המצווה, כל מצווה אתה זורע בגן עדה שלך. ולשומרו אומר, עבירות, עבירות, זה מחריב את החלק שלך למעלה, תבוא למעלה, אפילו אם למדת וקיימת מצוות, אל תראה פתאום השם ישמור. מה שקרה שם, הוא לשומרו, צריכים שמירה על הגן עדן שלך, על די שם, זה לשומרו, זה מצטי שלא היססי. בן אדם כאן הוא עובד כי כמו שמובא, זה לא אומר האורחיים הקדוש, אבל זה מובא, שכל ישראל יש להם חלק, לא אלו מבוא, מה בוא, מובא פשט, שכל ישראל יש, יש כאלו שקונים לעצמם חלקה, אתם יודעים מה זה חלקה? יש אחד שקונה חלקה בהר הזיתים, יש אנשים, נקראי הדעת, שיש, יש, להם, יש להם חלקה. אני מכיר אנשים שהולכים בכל ערב ראש חודש על החלקה שלהם, להגיד שמה תהילים, כל ערב ראש חודש. כל ישראל, יש להם חלק למעלה, יש להם חלקה. יעלה למעלה, יגיד לו, איך קוראים לך? איך השם? איך השם שלך? השם הראשון, תלך שמה גוש 93, בחלקה, זה, ורואה שם משהו זרה. כל אחד יש לו את המקום שלו בגן עדן. אז אומר האורחיים הקדוש ככה. כשעוד אמר איש נאייה בגן עדן אז הוא אומר הוא ראה פעולה צדיק לחיים הוא ראה בעיניים מה שהוא עושה עם המצוות עם התורה אנחנו אחי שהרחיק אותו מהגן עדן הוא אומר אחי שהוא הרחיק אותו אך ש... שנגרש האדם, הוא ושלל ממנו רואות את הדבר, אנחנו לא רואים מה אנחנו עושים בגן עדן. אבל המעשה נפש עמל המילולוי, כי הרוחניות לא ימנען ההרחקה והפעולה נעשית. תדע שזה מה שעושה, אתה לא רואה, אבל אתה כל הזמן עובד בגן עדן שלך. כל אחד עובד בגן עדן שלו. ומסיים על זה, אשרי המחכה ויגיע באוהל המזל לאכול מפרית ערכו, שהוא מזון הנשמה בגן עדן. أي, הוא, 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 הוא כאן אש על הנושא הזה, דבור, דבור ממש כאש ככה על שלו. אחי יש לך על הדעת כי כל ההווה אינו אלא דוגמה לרוחניות. וכמו שהאדמה צריכה עבודה, הזרעה והגשמה להוציא מזון או אדם, גם שמירה מדברים המפסדים והמריעים לצומח, כמו היא <אז> כן גן עדן. גם היא צריכה עבודה ושמירה כפי רוחניותה אז הוא אומר, ההגשמה מה זה? יארוף כמוטור ליקחי, זה הטוירה. זה ההגשמה. אז מה זה? הוא אומר מצוות עשה, כי זהירו לכם לצדוקה, אפילו שכתוב רק לצדוקה, אבל זה מדבר על כל המצוות. והוא מביא חז"ל שכל מצוות שיעשה האדם, הקדוש ברוך הוא זורע למעלה. מה זה, עובדו לשומרו, אבוי דיס אסקוס גודויל ויסטקלוס נמרץ בתורי ראשי עיקר מצוות. רבותיי, קצת להסתכל כאן, בהתחלת השנה, שאנחנו חיים כאן בגן עדת. אתה משקיע בגן עדת שלך. עזקנץ מרחוב בפרויזדוי, כדי שתיכונס להתרקלין. איך הוא מביא שם שהיה, איזה אדריכל. מישהו לקח אדריכל ורוצה לקנות בילה. אז אמר הוא צריך לובי. איך קוראים לזה? לובי פרוזדור. לובי גדול. כמה? 500 מטר. כמה חדרים אתה צריך? שמונה חדרים. אז הוא הסביר לו, תשמע, בשטח שיש לך, אם אתה עושה 500 מטר, אז החדרים, השמונה חדרים יהיה כמו קוביות. לא יישאר לך שם. אם אתה רוצה את החדרים נורמליים וגדולים, אני לא אומר, תיקח פרוזדור, אבל אל תעשה 500, לא כל כך גדול. אז הוא אומר, זה הפירוש, אוי למה זה דוימה לפרויסדור, אוי למה בו דוימה לטרקלין. בוודאי צריכים פרוזדור, צריכים דירה. אבל אל תעשה את זה כל כך גדול, כי החדרים יהיו קוביות שם, בגן עדן. אתה רוצה בגן עדן, לא עובדו לשומרו. עסקי נעצמך בפריסדה, כדי שתיכנס כאן להכין, להכין, להכין כאן. לא מדברי כמה דרגות גבוהות. צריכים פרוסדורות, צריכים דירה, דירה נעה מרחיבה דעתו. אל תעשה, אבל לא במידה הגדול. החברים יצערו כמה. היה נכים בגן עדן אורך, כל יהודי עובד כאן בגן עדן שלא עובדו לשמרה. מדהים היה מישהו נכנס לאיזה שטח, איזה קמפוס, הוא רואה בניינים, הוא רואה בניין אחד, זה בית כנסת גדול וחדרי שיעורים. אחר כך הולך בניין אחר, שם חדר אוכל גדול, שם בניין עם מקומות שינה, מיטות, לישון, שם אנשי תחזוקה, עובדים. אבל היה חסר שם דבר אחד. מה? איזה שלט שמצביע מה זה כאן. וכי הוא לא ידע להחליט מה זה, אם זה מלון, או להבדיל ישיבה. או זה ישיבה? הוא לא ידע אם באים כאן, יכול להיות שבאים כאן לאכול ולשתות, רק להנים את האווירה, גם יש שיעורים יפים. עושים גם שיעורים. או שלא. למעשה באים כאן לישיבה ללמוד. רק בגלל שצריכים גם לתת לגוף, אז יש גם אוכל וגם שתייה. הוא לא ידע להחליט אם זה מלון או ישיבה. אני מכיר הרבה בחורים שהם לא יודעים איפה הם חיים אם הם במלון או בישיבה. אבל בקיצור, הוא לא ידע להחליט על הקמפוס הזה מה זה, אם זה מלון או ישיבה. לא היה שילוט. ככה, ראוי לו, מה זה? הקדוש ברוך הוא ברא, ראוי לו, מה זה? יש בוטים מדרושס, ויש אוכל, ויש שתייה, ויש הכל. הבן אדם לא יודע מה... ما, מה זה כאן, על מה ירדתי כאן? האם לתת לנשמה עיקר התורם, עיקר התפילה? רק צריכים גם לתת לגוף, אז צריכים לעבוד וצריכים לאכול גם, צריכים לעבוד. או שלא העיקר כאן לחיות, לחיות, לעשות חיים, רק צריכים גם לתת לנשמה, גם צריכים ללמוד ולהתפלל, גם צריכים. אם זהו זה, אז זה התורם מתחילה ברישיס. אנחנו אומרים חז"ל בשביל תוירא, בשביל ישראל, שנקרא ריישיס, תדע שהעולם זה ישיבה, זה לא מלון. אין לו בית מלון כאן. כאן זה ישיבה בריישיס, בשביל תוירא, בשביל ישראל, כאן זה באים להחיות את הנשמה. אפילו תעשה ביזנס, אבל תדע שהעיקר זה הנשמה. הנשמה. עומדים כאן, אתה עומד כאן בשביל החלק ההגנד שלך. האוילה מה זה ברישס בשל טירה בשל אסרול שנקרא ברישס? כל עוד דום שיש לכן מי ידוע שיורי שמיים. כך אומר הברדיד שברור <עוד> והקדושה <עוד> סליבי <עוד> פרשת השבוע. הוא מביא, כתוב בפוסוק, ויורח השם מסריח אני חוייך. ויהיו אימר השם אלי בו אלוהי, אוסיף לקל אלוהי, דסעד נומו, ובעיר אודם, כי יצר ליב אודם רע מנעורו. רוב. אומר הבלטורים, ששתיים במסר, שתי פעמים ביורח. פעם אחת, ויורח השם מסריח אני חוייך, פעם השנייה זה בפרשת תולדות, ויורח אסריח בגודו, אצל יצחוק אבינו, כשיעקב אבינו נכנס אליו, ויורח אסריח בגודו ויבורחי. אומר הקדוש הסליבי, מוירות גבות. הוא מביא קודם כל, מביא מהאבא שלו. מביא מהאבא שלו, על פי שאומר אדוני, עובי, מוירי ורבי. שמאיכן ויורח השם הסריח הנכוייך, מה כתוב בפסוק? ויאמר לו, אוסיף לקלל עוד את האדמה, כי יצר לב האדם רע מנעוריו. אז הוא אומר, מאיפה הריח נכוח? הוא אומר, תטעיר רק מדבר אחד, מהיצר הרע. יש בן אדם כאן יצר הרע, הוא נלחם בו, רק זה הריח נכוח. מלאכים יש לו מספיק למעלה. ויורח השם הזריח הנכוח, רק בגלל שיש יצר עורש, שמשתולל. רק מזה הריח נכוח, מההתגברות הזאתי. ממשיך הקדוש הסלוי, החלק הזה הוא אמר מהאבא שלו. החלק השני מביא מהרבה שלו, זה המגיד הגודל ממזריץ'. שאומר שלא רק זה ריח נכוח, רק אחר כך כביכול הקדוש ברוך הוא עושה לעצמו בגד מעבודת ההתגברות של היהודי. הקדוש ברוך הוא כביכול עושה לעצמו בגד מזה, זה הפירוש ישרו אל השבחו אספויר, אספויר מלשון התלבשות כמו שכתוב ויתפרו עלי תאנה. ולא עוד, אלא הקדוש ברוך הוא מלביש את עצמו, הוא אומר, רק מבוי בני ישראל לא מעבודת המלוכים. למה? כי יש כאן יצר הורה. מסביר הקדוש הסליבי, וזה הפירוש השתיים במסרירה. והיורך השם ריח הנכויח. ריח הנכויח של הקדוש ברוך הוא זה רק מהיצר הורה. רק מן כי יצר לי ועוד אמרה מנעורו, רק מזה צריך לסגור את הפה בדם, את העיניים בדם. רק מזה היה ריח נכויח. והקדוש ברוך הוא לוקח את הבן אדם הזה ועושה מעצמו מלחיש. היי, ריח נכויח. מישהו נכנס פעם לרבה שלו. והרבה שאל אותו, תגיד לי, מה נשמע עם הטוילה שלך? אתה לומד? התפילה, מתפלל? אמר הרבה, איך אומרים? לאו דווקא, איך אומרים? דווקא לא. הילד הרבה, מה אתה לא לומד? מה הולך איתך? אתה לא מתפלל? אמרו לו, כבוד הרב, אני אשאל אותך שאלה, שואל לרבה שלו. הקדוש ברוך הוא, יש מיליארדי מיליארדי מלוכים למעלה, שאומרים קודש קודש וברוך כבוד השם הם קוראים לוי. מה יוסיף או יגרש, שאני כן אלמד, לא אלמד, כן אתפלל, לא אתפלל? מה זה יוסיף או יגרש? אז שאל אותו הרבה, תגיד, אז <coughs> שאל אותו הרבה, תגיד לי, מה העבודה שלך, מה אתה עובד על פרנסה? אמרנו לו, אני צייר במקצוע. אז שאל אותו הרבה, מה הציור הכי יפה שראית אי פעם בחיים שלך? מה הציור הכי יפה? <coughs> אמר לו, הציור הכי יפה זה ציור של שקיעת החמה על שפת הים. רבי, זה לא להשגות שלך, אתה תמשיך ללמוד להתפלל. שקיעת החמה על שפת הים זה, זה תמונה, משהו. שאל אותו הרבי, תכלס, מה יוקור חסדו, כמה זה עוד לכזה דבר, כזה ציור. לו, כזה ציור, חמש מיליון דולר. חמש מיליון דולר. שאל אותו הרבי, בוא איתי עכשיו, אני אקח מצלמה, אני הולך לעשות תמונה מזה. שקיעת את החמה על שפת הים, כמה זה יעלה? אמר לו כבודו. אתה יודע מה זה כבודו? רבע דולר. מה זה כבודו הוא יודע, הוא לא יודע מה זה חמש מיליון דולר. רבע דולר עולה תמונה, אתה אומר? אומר לו האדמו"ר, וכמה עולה ציור? חמש מיליון דולר. מה הפירוש בזה? חמש מ... אז הוא אמר לו, רבי, מה זה תמונה? תמונה זה פלאש. אה, אה, שנייה, וזהו זה. ציור עובדים על זה קשה. הוא אמר לו, רבי זה לא מספק אותי, עובד קשה? אני אשלם לו 100 דולר לשעה. אני אשלם לו 1,000 דולר לשעה. אני אשלם לו 10,000 דולר לשעה. איך קפצת לכאלו סכומים? 5 מיליון דולר, איך הגעת? אמר לו, רבי, אתה צריך להבין משהו. הכבודה הזאת, חוץ מזה, עבודה קשה ומפרכת את הגוף, צריך להסתכל על השמש, צריך להסתכל על הציור. כל הזמן כאן שם, על שקיעת החמל הציור, עם קצת נוזל החוצה, לא שווה שום דבר, הכל לפח. אז כלום, חוץ ממה, זה עבודה קשה מפרכת את הגוף, זה גם עבודה ש-90% שזה לא יצליח. את מסתכל שם, מסתכל כאן, זה 90%, 95% לא יצליח. ולכן זה עולה 5 מיליון דולר. <laughs> אז אמרנו, הרבה, אז בואו נסכם. אתה אומר ככה, תמונה עולה. למה תמונה הולך קוודר רק רבע דולר? למה? בגלל שזה בטוח שיצליח. פלאש, זה חייב להצליח. וכאן, כמעט בטוח שלא יצליח, וזו עבודה קשה, לכן זה חמש מיליון דולר. אבל זה התשובה לשאלה שלך. אתה אמרת, יש לקושבוכו מיליארדי מלאכים, זה כמו מיליארדי תמונות, כי הם חייבים להצליח, אין להם יצר הרע. אין יצר הרע. זה אצל הקושבוכו כמו רבע דולר, קוודר. אבל העבודה שלנו עם כזה יצר הרע, אוי, זה ריח נכוח, אצל הקושבוכו זה ח זה ביורח השם מזריח הנכרויח. ויויוויוויוויווי. זה הריח הנכרויח מאי צהרע רע. אבל עתן יכותב בתוירו, אורויר דובו נוירו. הוא אומר תן לבן אדם שלוש ימים, ארבע ימים שלא יאכל. הוא יאכל להגיד ברוך שומא? אה? חמש ימים לא יכול להגיד ברוך שומא, לא יכול. הוא אוכל, יגיד ברוך שומא. יצעקו מי יש מראבו, יוצא שמי צועק כאן מי יש מראבו? הבשר שהוא אכל, זה הריח לכוח למעלה. זה לא סתם זה גשמי, הגשמי צועק, ברוך הוא ממליך, אתה ממליך אותו עם הגשמי הוא שלך. את זה הריח נכוייח אצל הקודש ברוך הוא. כמשל הידוע שהוא אומר שהיו שרים ששרו לפני המלך, שרו שירים, הייתה שם איזה ציפור משוררת. והמלך לא הסתכל על כל המשוררים, רק על הציפור. אמרו לו, אדוני המלך, אנחנו שרים הרבה יותר יפה, למה אתה לא מסתכל עלינו? אמר, מה זה מעניין? בן אדם בן אדם שר, <laughs> ציפור שר, זה, זה חידוש? ציפור. אומר, ככה אותו <laughs> דבר, מלאכים למעלה זה לא חידוש. <laughs> כשאני שר, אני מתגבר על היצר הרע, <laughs> זה הריח נכוח. אצל <laughs> <'לה> הקדוש ברוך <laughs> זה ורק זה. <laughs> <laughs> ומזה ממשיך הקדוש הסלוי. הקדוש ברוך הוא תופר לעצמו <laughs> בגד מהבן האזם הזה. בגד. מישהו נכנס פעם לרבי, רמנדלוי טפסקר, ואמר לו, רבי, אין לי כוח לניסיונות. אוי, קום גמרתי מניסיון אחד, טראח. עכשיו התחיל סיפור חדש. עוד ניסיונות. אין לי כוח כבר לניסיונות האלו. אין לי כוח. אני אמר לו, אתה לא יודע. כתוב שהקדוש ברוך הוא מרביש את עצמו כביכול במיגד. בן אדם ברח מעבירה, בן אדם מתגבר על יצרו, כביכול נושא לעצמו בגד מזה. אם אתם מכירים, הבגדים, הבגד הכי יפה, הקפיטה הכי יפה. קיבלים את בגד צבעוני, שהאדמו"רים הולכים, אתם מכירים את זה? כזה בגד צהוב, צבעוני, בגד מאוד, קפיטר מאוד יפה, אבל מדי הרבה זמן הולכים עם זה, יורד הברק, יורד הברק הזה. צריכים להחליף. אתה גמרת, עשית ניסיון, התגברת, כשברוך הוא לבש את עצמו בבגד, עכשיו מחליפים בגד. כשברוך הוא ישמור אותנו מניסיונות. אבל לדעת, אוי, כשמדובר בעיניים, אוי, רבי סברום אומר, פרשת השבוע, אה, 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 את אומרת, סוף שבוע שעבר, פרשת השבוע, דבר אמרו, פרשת שבוע שעבר כתוב בסוף הפרשה, ויעירו בני הלקים, אז בנו יישוא עודום, כאילו, תוהי אומר רבי סברום, לפי כל הפירושים, יש הרבה פירושים במדרש, מי זה היה בני הלקים, מלאכים או... אומר לפי כל הפירושים, זה לא היה אנשים פשוטים. או מלאכים, או... זה לא אנשים פשוטים. אבל ברגע שהתחילו ויראו, השם ישמור, פגמו בעיניים, שום דבר לא עזר. מבול. שום דבר לא אפילו המלאכים, השם ישמור. כשהתחיל, פגמו בעיניים, שום דבר לא עזר. היחיד, מנוי אחמד צוחקים, כי בעיני השם העיניים שלו היו עיניים שמורים. בעיני השם. כל עוד דום שיש לו חן, וידוע שהוא ירא שמיים. על העיניים כתוב פרשת השבוע, כתוב בפסוק, על שיח הקדוש אומר כאן יסוד גדול ונורא. כתוב, כך שם ויפס אששים לו, כשכיסו. איך כתוב בפסוק? אני אקריא את הלשון בפסוק. כך שם ויפס אששים לו, וישימו על שכם שניהם, וילכו אחורנית. ויחסו את ערבש אביהם ופניהם אחורנית שאל על שלך קדוש, מה הלך כאן? תסגור את העיניים ושלום מה אתה צריך ללכת אחורנית למה ללכת אחורנית? כמה פעמים כתוב בתורה וילכו אחורנית ופניהם ויחסו... אחורנית מה אחורנית? אז הוא אומר לשמור על העיניים מספיק לסגור את העיניים אז הוא אומר לפונים תסגור את העיניים אבל זה פוגם את הצלם אלוקים שלך ולכן נפנה אחורנית פוגם את הצלם אלוקים. כל אחד מבין טוב בדור שלנו על מה מדברים. אפילו אם, אפילו אם, זה פוגם את הצלם אלוקים שלך. גדר ביראת שמיים, זה נקרא גדרים. הגמרא אומרת, זה בבבי בסר נ"ז, שמדובר שם על עוצם עיניו מרוד ברע. הוא שוגר את העיניים, סוגר את העיניים. מה אומר שם אומרת, איך ידום אי דאי כדאר כאח עיניים, יש דרך אחרת? אז הוא רשע אפילו שסוגר את העיניים. אם יש דרך אחרת שהיא יותר נקייה, ואתה הולך בדרך של לא נקייה, אז אפילו אם אתה סוגר את העיניים אתה רושם. זה אומר כאן העל שלך קודש, שלא מסביר לסגור את העיניים. ויהי לך אחר ראניס, ופנים אחר ראניס. רבותיי. לדעת, גדרים ביראת שמיים. המהר"ל אומר בפרשת השבוע, אומר דובר נוירון. הרי המבול גמר את כל הבריאה כולה. מי, חוץ ממי? חוץ... מהדגים. דגים. מה זה? חשבתם פעם, מה, הדג... הדגים לא חטאו? אה, הדגים אין לו יצר הרע כמו אריה? יש לו יותר יצר טוב מהאריה? או מהעוף? או מהקוף? מה, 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 מה? פורשה דגים לא חטאו? למה הדגים לא חטאו? לאיך זה שכל הבריאה כולה חטאה והדגים לא, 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 לא ישחיתו? הרי פשיטה שאין להם יצא טוב יותר, יותר גדול מהחיות והבהמות. אומר המר"ל דבר נורא. רש"י אומר סוף פרשת שבוע שעבר, ואינוכם השם, כי אוסו עושה אדם באורץ. אומר רש"י, נחומו אוי סלפונו הייתה נחמה אצל הקדוש ברוך הוא, שבראו בתחתונים למטה. שאילו היה מן העליונים, היה ממרידם, את מי הוא היה ממריד? את המלוכים. אומר המהרל, שמטבע האדם הוא ממריד. בן אדם הוא, הוא טיפוס ממריד. אם הוא היה למעלה, הוא היה ממריד את המלוכים. ממילא, עומד כאן הבן אדם וחטא, הוא ימריד את כל הבריאה כולה. את כולם הוא ימריד. חוץ מהדגים, אתה יודע למה? כי יש מחיצה, יש מים, הוא לא יכול להיכנס לתוך המים, הוא לא יכול לנשום, ולכן הם נשארו. זאת אומרת, שמה השמירה לבן אדם שלא יחטא? כשיש עליו גדר, הוא לא מתחבר על יד חברה. הוא לא, לא עומד על יד חברה. כי הדגים היחידים שלא חטאו, למה? כי הם לא, עם, הם לא היו עם האדם בקרבה. כי הם חיים בים, בעולם, בסביבה משלהם. זאת אומרת, אחד שגודר את עצמו בסביבה טובה, כמה שפע רע ברוח וגשם הוא מביא על עצמו. אה? חברים רעים, השם ישמור, זה הביא את המבול. החברים הרעים, זה הביא את המבול. אחד את השני, זה המריד. הדגים, היה להם גדר, הם היו בסביבה טובה. אבל להתאר על סביבה טובה. הקידוש הסטיין רק גם מישהו, איזה בחור שמתחבר לחברים לא כל כך טובים. הוא שאל אותו, אתה יכול להגיד לי מה הפירוש של המילה אוטמגר? אתם זוכרים את המילה הזאת, אוסמגר? איפה אומרים את זה? בהגדה? של פסח, כל יום בלמלשים אומרים, כן? הוא תמגר, הוא תחל... הוא שאל אותו, מה זה הוא תמגר? הוא שמגר. אמר לו, אני לא יודע, אמר לו הרבי, אני גם לא יודע, אבל זה משהו לא טוב, כי זה בין תשפילם ותחניעם ותשפרם, זה משהו לא טוב. הוא אומר, חברים טובים שם, אל תדרוס את הרגל שם, אתה רואה שזה משהו לא טוב? השם משמורת תפאריה שלו, הוא אומר, שכידוע בחולי הגוף, שיש כזה דבר חידקים. כשרואים שיש שינוי אוויר, אחד שחולה יכול להזיק לאחרים, זה מדבק. הציבור זוכר, לא, לא עלינו הקורונה מה שהלך, זה מדביק. אומר התפארת שלו היא אותו דבר, השם ישמור. בעיניון הרוכנייס, אם אתה לא תתרחק מחבר רע, השם ישמור. נתרחק. החפץ חיים <חבצרים> היה צועק לבחורים, היה צועק, שהרי לקחנו בארבעה מינים. את הערובס, אין בו לא תם ולא ריח, אבל מצרפים את כולם. הרבות, אין בו לא תם ולא ריח, אם האתרוג, האתרוג זה מרמז לצדיק, הערבה מרמז לרשע, אין בו לא תם ולא ריח. זה הצדיק, כי הנסים צדיק, לולב צדיק. אומר אבל, רק בשעת המצווה, מיד אחרי המצווה, האתרוג נכנס לקופסה שלו. שידע, אתה לא מחובר עם חברים כאלו. צריכים לשבת, אתה יכול לשבת באותו שיעור, באותו תפילה, אבל אתה, אחר כך אין לך שום קשר איתו. חפץ חיים אמר לבחור, אי. לא נשום שמה, מספרים שמישהו, איזה בחור, הרגיש לא טוב, הוא נכנס לרופא, הרופא שואל את הבחור, למה אתה מעשן? אמר לו הבחור, אני אף פעם לא הכנסתי סיגריה לפה. אמר לו הרופא, אני רואה בצילומים שהריאות שלך שחורות מהסיגריות, עד שהתברר שהבחור לא מעשן, אבל כל סבביו מעשנים. הוא נושם יומם ולילה, אשם פיח לתוך הריאות, לא עלינו. מכאן תלמד מה זה גרוע בסביבה של חברים רעים. אה? איי, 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 איי. זה פשוט רבו ישראל ירושלמי בברוכס. אומר הקדוש ברוך הוא, אם אתה נותן לי את ליבך ועיניך, הרי אני יודע שאתה שלי, בן אדם שלי. תן לי את הלב ואת העיניים. לא אמר הקדוש ברוך הוא, ירושלמן בברוכס, פרק א' הלכי א'. אמר הקדוש ברוך הוא, אה? אם אתה נותן לי את ליבך בעיניך, אני יודע שאתה שלי. מדברים על חברים, בוחר הסבא קדישה, משמעות חילי דבר. סיפור שלפני 40 שנה, קרוב ל-40 שנה, הוא היה קם בשיכוני זה היה בשנותיו האחרונות. והיה עורך טישים באמצע השבוע, היה יוצא לטיש לשלושת רבעי שעה, שעה. חצי גוף היה משותק. אני למדתי אז בישיבת פונוביץ'. בפונוביץ', אז היה, הקבוצה של הבחורים, למדו אלף בחורים, היה מאתיים חסידי ש... בנשקים, כבר היום רבס. אז לא היה פלאפונים. ואצל הסבא לא ידעו מתי הוא נכנס לשולחן, מתי הוא נכנס לתיש. יכול להיות שמונה, תשע, הוא לא הרגיש טוב אז גם שמונה, תשע, עשר, אחד עשרה. לא ידעו מתי הוא נכנס. על מה שהיה, תמיד שהוא שלח שם, היו תשעים, היו קצת מירוש חודש. אחד ירד לטלפון ציבורי והיה מתקשר לטלפון ציבורי לשיכוני, איפה שהוא היה. והוא שמע... כשהוא נכנס, הוא יעלה למעלה ואמר לבחורים, עלה לבוא נכנס לטיש, וכולם ירדו. אצלו היה טיש שלושת רבעי שעה, אחר כך הכניסו אותו לחדר, והוא היה על המיטה, הוציא את היד, וכולם עברו, כל אחד הוא אמר, ללרנד דהי לגמור את ירשמיים, ללמוד את הגמור הקדושה בירשמיים, הרבה פעמים היה מוסיף גם בחברים טובים, בחברים טובים, ככה כולם עברו בזה אחר זה. אנחנו, אני זוכר, אנחנו היינו, הקבוצה, אנחנו היינו בסוף. הקבוצה של פונוביץ', הם היו בסוף. היה נס שזה היה בסוף. וכשעברו ככה, אז אחד הבחורים, הוא עצר ככה. נתנו לו את היד. נתנו לו את היד והיה אומר, ללמוד לגמור הקדוש בתיר השמיים. ואותו הוא עצר. הוא שאל אותו, למה יש לך כאילו ידיים קרות? אני אומר לכם, הידיים לא היו קרות, שום דבר לא. אני ש... שאל אותו, למה יש לך כאלו ידיים קרות? ככה היה חמש דקות. הבחור לא ידע, הוא ראה את הלבנה ואת הכוכבים אז, לא ידע מה, לא ידע מה רוצה ממנו. למה יש לך כאלו ידיים קרות? ככה חמש דקות. אחרי חמש דקות, הוא שאל את הבחור, איפה אתה לומד? אמר לו, בפונוביץ', יש לך חברים טובים? הוא לא ענה, נעמד דום. ש... אמר לו, לרן די לגמור ותראה שמיים, והנגיד את החבר, וחברים טובים. ש... יצא החוצה, ניסו, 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 ניסו להרגיע אותו, את הבחור, הם גם, גם אמרו לו שהרבי יש לו עם האור, היה לו באמת, אה, האור היה שמש מור שם, אז הוא רגיש לקור, <laughs> אמר לבחורים, זה בסדר, אני לוויתי את הבחור, אנחנו ענינו בחזרה לישיבה, אני לוויתי את הבחור, אז בעלייה כאן ברחוב רבי אבי, ירד איזה בחור אחר, איזה בחור אחר, בפניי הוא עשה את זה, הוא מיד ניגש לבחור ההוא, שמעתי איך שהוא אומר לו, אני חוזר עכשיו מאדמו"ר מלעדו, פסיק אני לא רוצה להכיר אותך יותר, זהו זה. זה סיפור שכבר עבר מזה קרוב ל-40 שנה. הבחור הזה שהוא קיבל את המנה, זה, ש... זה שקיבל את המנה אצל הסבא, זה שחתך, הוא היום, הציבור לומד אותו גם, מסתום יש כאן צי... הוא, הוא עלה לשיימריס עילוי לספרס, לומדים אותו גם, לומדים את ה... פסוקים שלו, והוא גדול, רב חילה דורייסה. והשני, אוי, השם ישמו, צור ישרה בסבבו, לא ברוכנז, אלא השם ישמו, בגשמיז, משהו ישם שם, לא רוכנז, זה גד לגשמיז. זוכר ככה, למרי עיניי, מה שהסתובב שנים, וראו איך שהבחור הזה, עם החמש דקות האלו, איך שהוא הציל לו את החיים. פשוט הציל לו את החיים. הבחור הזה, הוא היה בחור חשוב, זה שקיבל את המנה, הוא היה בישיבה בחור חשוב, אבל הוא לבד לא הרגיש מה שהולך כאן. הוא אמר לי אחר כך, שהוא ישב איתו באיזה חדר על ידי שהוא ישב עם בליתו שעות, אחר כך נודע לו עם מי יש לו עסק כאן, השם ישמעו. בכל אופן, מבינים מה זה חברים רעים. האבל זרוב זוכרנו לברוכה. מישהו בא פעם לבכות אצלו. שהבן שלו היה מסנד, הוא היה חי וטרע וירשמים, ופתאום נהיה יבש, בלי שום גורנש יבש, לא טרע, לא תפיל, לא רע. הוא בכה לפני אדמור מבלץ, זיכרונו לברכה, אז אמר לו אדמור מבלץ, זה המועכות, תסלח, סליחה, תבדוק מי החברים. הוא מיד ניגש לרם של הישיבה, שאדמו"ר אמר לי, לבדוק מי החברים. הוא אמר, כאן יש לך את הבחורים, מהבתים הכי טובים, אני לא יודע מה אתה רוצה. אמר, אדמור מבלץ שלח אותי. אדמו"ר מבעלז, זכרונו לברכה, אהרון קדוש השם. הוא אומר, לא יודע מה הוא רוצה, תסתכל את החברים. הוא חזר לאדמו"ר מבעלז, ואמר לו, מגיד שירו אומר שהכל הוא... אמר לו עוד פעם, זה המערכו, תסלח, סליחה. תבדוק מי החברים. בקיצור, היהודי הזה החליט, אם האדמו"ר מבעלז אומר, הוא לקח את זה לבד לידיים לבדוק טוב עם מי הוא מסתובב בשקט, איך בשכל. עד שלא עלינו ולא עליכם הוא מצא את הנחש, השם ישמו, לא נפרט. ש... ואז הוא נכנס עם בכי לאדמו"ר מבלץ, פרץ בבכי שהוא תפס טוב מה מהמלך כאן. אמר לו האדמו"ר מבלץ, זכרונו לברכה, אז, שיש דבר מעניין. כל יום מתפללים, מתפללים. אבל יש דבר אחד, שחוזרים על זה פעמיים, פעמיים. מה? זאת אומרת, ארבע פעמים. הבמה בראשינו אומרים, והרחיקנו, מאוד אמרו עם ומחוברו. ואחר כך היא שתצלני, עוד פעם, מעוד אמרו ומחוברו. מה זה כאן? פעמיים, פעמיים? תגיד פעם אחת. חברים רעים, על זה צריכים להתפלל ולהתפלל. לא מספיק להתפלל, צריכים גם לברוח, רבותיי. יו אבו ישאי. נסיים, אבו ישאי. במי ירד יגבורת? שהאיליקח סמסוי ואומר פרשת השבוע. בהתחלת הפרשה. מחר נקרא בתורה. וירא אלוקים כי איש חיס כל בוסו אס על הורץ, ואז הקדוש ברוך הוא אומר, מביא את המבות. פשטס הפשט, כולם יודעים מה זה, השם ישמור, כאיש חזקול בוסר אוס דארק. אך סמסופר אומר, אהנדל פשט, פשט אחר לגמרי, אומר ככה, אנחנו יודעים שמה הוא רחום? הפטו רחום. הוא אומר, היי לי כסמסופר, הם היו מושחתים בבין אדם למקום. אבל אם הם היו מתנהגים בחסד אחד לשני, הקדוש ברוך הוא לא היה מביא את המבוא. לא היה מביא את המבוא. כי איש חיס קולבוסורס דרכוי, מה זה אומר של הקדוש ברוך הוא. הם השחיתו, הם לא עשו מה הוא רחום, רחנו. אלא מה? הם התאכזרו אחד לשני. אני אקריא את הלשון כי זה מוריד של תשמעו טוב. משום כי איש חיס קולבוסורס דרכוי על האורץ, אומר מוסב על אלוקים. מה פה שהשחיתו דרכי אלוקים שהוא רחום וחנון הקדוש ברוך הוא רחום וחנון ואתה לא התנהגת ככה השחטת דרכו מה שראוי לאחוז בין את דרכיו ולהיות בין אודם לחברו חיימל וחיינן אומר סמסורי פר ואילו יאוסו חיין אם הם היו מתנהגים בחסד או הקדוש ברוך הוא מרחם רחם וחיינן אוי סום, אף על פי שעברו אבירו את בינינו וקודם אפילו שהם עברו אם הם היו אם הם היו מתנהגים ברחם וחנון, או עסוקנו, יקבורם ורחם וחוננו וישם, אבא בשעברו אבי לא יסביננו ולא קוננו. אבל עכשיו שלא יהיו עסוקים, נחתם גזר דין שבהם. נה פירוש של אדם עם חסד, הוא יכול לקונה את קו איך אמר עליך, אמור לו אורץ קינונחו, הארץ מלאה עם מה שאפשר לקנות אותך. אפשר לקנות את קו בחסד אחד. עמד ראשון אומר השבוע, עמד ראשון אומר השבוע, עמד ראשון שיש שתי אנשים צדיק, בכל תנ״ך אחד נויח יש צדיק, הפעם השנייה זה כבר לא בטוירט, בנח, בעמוס, בעמוס זה כתוב על מיכרום בכסף איש צדיק, זה הולך על יוסף הצדיק. אומר אז מדרש, למה? למה רק על שתיהם כתוב את המילה צדיק? על שם נויח איש צדיק, אומר המדרש, על שזן את בריותיו של הקדוש ברוך הוא נתן להם לאכול נקרא צדיק. שני בני אדם נקראו צדיקים על שזנו את הבריות, אומר המדרש, נויח ויוסף. שכך קסום בו על מחום בכסף צדיק, הוא כתיב בו ויכלקל יוסף. זאת אומרת, אילו, מי נקרא היום אתה יכול לכתוב הרב הצדיק על מי שאתה רוצה. הצדיק, מה שקוראים בשמיים צדיק, זה לאחד שנותן לשני לאחור. צדיק, ועוצר מפוי. אומר את יש כזה אמרה, שבבוקר בתפילה אומרים, אוי שם ישבת להשוק עם נוי שם לחם לא רעבים. השם מתיר אסורים, השם פוקח עיוורים, השם זוקף כפופים, השם אוהב צדיקים. מה הכנסת את הצדיקים, בין כל הבנמומים כאן? דיברת מתיר אסורים, זוקף כפופים, פוקח עיוורים, פתאום אוהב צדיקים. הוא אמר לא, נפשט הוא, הקדוש ברוך הוא נותן לחם השם מתיר אסורים, השם פוקח השם זוקף כפופים. עכשיו הוא אומר, השם אוהב צדיקים שהם גם עושים ככה. הוא אוהב את הצדיקים שהם גם נותנים לחם לרעבים, וגם זוקפים כבופים, וגם מתירים, מתיר אסורים. אה, איי, איי, כשנותנים לשני, כשעושים לשני, במדרש כתוב שאברהם אבינו שאל את שם בן נוח, זה מדרש שכתוב ל"ז, ל"ז. אומר המדרש, אברהם אבינו פגש את שם בן נוח הוא שאל אותו, כיצד יצאתם מהתיבה? באיזה זכות יצאתם מהתיבה? אומר לי בצדקו שוהינו אישים שם בשביל הצדקה. אומר לי אברום בן שאל את שם בנויח אומר המדרש. וכי מה צדקה היה לכם לעשות בתיבה עם הצדקה? וכי עניים היו שם והלא לא היו שם שמה לנויח ובאנוב ככה אברום בן שאל את שם בנויח. אומר לי ענה לו שם עשינו צדקה עם אביימו אחי אבוי ולא היינו ישנים אלא נותנים היינו לפני זה ולפני זה כל הלילה באותה שעה אמר אברום אבינו, ומה אלו שעשו צדקה עם בהמה, אילולי שעשו צדקה עם בהמה חיה ועוף לא היו יוצאים מהתיבה. אילולי שהיו עושים צדקה עם בהמה חיה ועוף לא היו יוצאים. וכיוון שעשו צדקה עם מי? בהמה חיה ועוף יצרו. אני מעשה עם בני אדם, על לחץ קמו וקמו, באותה שעה נטע אשל בבאר שבע אכיל אשתי הלוויה. מה זה? כשעושים חסד לשני, ללמוד קצת את הפרשה רבותיי, ללמוד את הפרשה, מה זה נקרא חסד לשני, חסד <אף> לשני, <אף> אוי, חסד לשני, חסד בכלל ובפרט, הספורנו אומר השבוע, והילד נוח שלוש שבועונים, הוא אומר 600 שנה לא היה לו לא ילדים, 500 שנה, מתי התחילו ילדים? זה הלשון הספורנו, רבותיי. לא של רישון צריכים לדייק בכל מילה. מעוז שהתחיל להוכיח בני דורו, זכה לבנים. התחיל לעשות לרבים. בחמש מאות שנה, זכה לילדים. התחיל להוכיח לבני דורו. מאז שהתחיל להוכיח לבני דורו, זכה לילדים. מסופר שהזחלינו הזכיר... הרב ברוך הוא זחלינו. והזכיר פעם את החתן שלו, לא היה לו ילדים. הזכיר אותו לרבר רבנך מאלכסנדר. זה היה בפרשת נוח. אין לו ילדים, בחתן שלי. אמר לו רבר רבנך אלכסנדר, דבר נפלא, שהכתוב כזה בשבוע בפרשיה אלי תלדס נויח, נויח איש צדיק, אחר כך בפסוק כתוב הילד נויח שלוש שבועונים משמש חום וישי אופס. אבל רש"י אומר אלי תלדס נויח, מה אומר רש"י הכרת לו נשאיהם של צדיקים? מהסיעים הטובים. שאלו רבי רבי נח, שאל אותו הרבי רבי נח, לא מבין, למה ראש אומר את זה? יקרא תולדות שם של צדיקים מעשיים אטומים. אלה תולדות נח, כתוב בפסוק הבא, וילד נח שלוש שבונים. מה? למה, למה, מאיפה ראש לוקח תולדותיהם של צדיקים מעשיים אטומים? אלה תולדות נח, כתוב עליו, וילד נח אלה תולדות יש צדיק, אבל... חנטור מה, מאיפה לקח? אמר לו הרבי רבי שלמעלה בשמיים, שערי תולדה, שמשם נולדים, זה ראשון קיומו, זה עומד בסמוך לשער גמילות חסדים. לפעמים יש ששערי התולדה, אבל אתה יודע, סגורים וקשה, קשה לפתוח את זה. מה יצא? יצא להיכנס לשער הסמוך, זה שער גמילות חסדים, זה, זה על יד זה, ומשם אפשר לעשות גשר. שם מפרצים את ה... עושים גמילות חסדים. אז זה אומר רש"י. רש"י אומר, נויח היה מאות שנה, לא היה לילדים. התורה אומרת, אתה יודע איך היה לו צדיקים? איכל תולדסיהם של צדיקים! אתה יודע איך? על ידי מעשיהם הטובים. כי הוא נכנס דרך שאר גמונות חזבים. איילת תולדס נויח! איש צדיק, נויח, איש צדיק, הוא עשה חסד! איכל תולדסיהם של צדיקים, איך הוא שכה לילדים? על ידי מעשיהם הטובים. דורי הצדקות, על ידי זה מצמיח חישוב. שחסם ספר היה אומר, כל היום חוננו מרווה לזרעו לברכה. זוכרים? לזרעו לברכה. לילדים טובים. הגמור אומר את בבאסר דפטס. רב שיעא בן לוי עומר, כל הרוגי לאסס דוקי זויכי. עד עכשיו אמרנו לזרע של קיומו. ואחד שיש לו ילדים, מה יהיה? תשמעו מה שהגמורה מבטיחה. רב שיעא בן לוי עומר, כל הרוגי לסס דוקה, זויכי אבי אלוהי בונים בעלי חוכמו, בעלי אישר, בעלי הגודה, בעלי חכמו. סיפר כאן, מה זה, מדברים מחסד, יש הרב טורצ'ין, שיהיה בריא, אז זה מספר שהאבא שלו... הגויים רב לזר צודק טורצ'ין, שהוא הוציא את, מחיברת את הלוך זה ביחד עם רב חיים קניאבסקי. הוא היה גר כאן ברחוב אשלו, כן? וסיפר גויים תסמתם אייסי. הוא שהוא עמד בחברון, בירושלים, באותם השנים עוד לא היה פנימייה בישיבה. היה ישן אצל בעלי בתים. והייתה תקופה שיצאנו אצל רב שלום קייס, אפילו בבית. כן, הרב צורצ'ין. פעם הלך בערב עם הכפורים אחרי סבידי המפסקס. כשהוא היה אצל בעל הבית שלו, אכל שם. אחרי סודר מפסקס, הוא מיהר לישיבה להגיד תפילה זקת, תפילה סקולנדרה, הוא עבר על יד הבית של הטפליקרוב, הציבור יודע מי זה הטפליקרוב. הוא היה הרבה של הרב אוזנו. הוא היה הגויין הקודש, הטפליקרוב. והטפליקרוב זה היה בסוף ימיו לעת זקנותו, והרב טוצ'ין סיפר, הוא עבר שם, והוא צעק שם מהחלון, בוכר הוא, בוכר תבוא, תבוא הביתה. אם היה צריך אותו משהו נחוץ ודחוף, הרב ההבטא, טורצ'ין ראה שהיה אז בחור בחברון, אבל זה היה מאוחר, כל בחור יודע מה זה לפני כל נדרה, אה? לפני כל נדרה, כל בחור ירצה לירא שמיים, הוא ראה, הלב, עכשיו, כפי לזקה, כל נדרה. הוא הבין שזה כאן חסד? היו צריכים... ובקיצור, הוא עלה אליו בכוחות אל תביאי מסירות נפש, הוא ניקה וסייע כל מה שהיה צריך. הוא היה אבו שלו יצאו הסקפו מחטה. הוא ידע שהוא מפסיד את כל נדרה עכשיו בישיבה, הוא מפסיד את כל נדרה, אבל הוא ידע שזה עכשיו חסד. צריך, היה צריך דבר במסירוס נפש שם. ש... אבל הוא ניקה במסירוס נפש. כשהוא גמר, אמר לו הטפל גרוב, אף אחד לא היה בבית, הוא היה צריך אותו דחוף. אז אמר לו אתה עזרת אותי באופן שמעל לטבע, הקשבוך יסייע אותך בשנה הבאה עלינו לטבע, למעלה מכל טבע האלה. הרב טוטשין סיפר, אמר לי גברך, הרב טוטשין סיפר באותו שנה נפתחו לו מי נהחוך למעלה למעלה בכל דרכי הטבע. היה לומד כל יום בסמודש שלושים דפי גמורה בעוון העמוקו, ממוחס יום הכיפורים, בעוון העמוקו. והזיכור היה אצלו כמו שעכשיו היה, כמו שלמד את זה עכשיו. היה לפני כן גם מסמיד, אבל עכשיו היה שלושים דפי גמורה ביום, בכזה עווני, בכזה זיכרון. אמר היה עד כדי כך, שרב מאיר חודש היה משגיח שם, בחברה, הוא הראה איזה הבחין איזה, הנהגה משונה של בחור כאן, שלומד שלושים לפי גמור על יד העמוד, גומע, מלבולע, מסכת'ס, וזה, אחר זו, וכל זמן קצר הוא מחליף מסכת'ה, כל כמה שבועות. הרב טורשין, הרמר חודש קרא לו, ואמר לו, מה הולך כאן איתך? מה הולך עם סדר עיון? אמר שהרב יבחן אותי. הוא בחן אותו בסדר עיון, יושו באופך, מה לא, מה טוב, רע שהוא יודע יותר טוב מכל הבחורים, איום. אבל המשגיח לא ידע מה הסודו עומד כאן מאחורי כל ההצלחה. אז הוא אמר לו, אפילו אורחי, אני אומר לך, זה לא דרך. הוא אמר לו, להפסיק עם זה. שלושים דפי גמור, בזכותו, בלאה ו... אבל הוא אמר לו שהוא מבין עיון, לא סתם. המשגיח לא ידע מה היה כאן. הרב צפוצ'ין לא ענה לו, אבל הוא המשיך את הדרך שלו. הוא המשיך. כל ימיו השס היה כמונח בקיספסה, בקיסה, על האצבע. הם מספרים עליו, אתם יודעים, שהוא למד, כולם יודעים איך היא גמרה, כן? כאן תוספות, וכאן גמרא, וכאן רש"י, וכאן יש רבנו חננו גם, כן? מספרים שככה היה אצלו, הרב טורצ'ין. הוא ידלה להגיד את השורות ככה, רש"י, גמרא, תוספות, ורבנו חננו. זה היה מרדיק, הזיכרון שלו היה לא נוירון הרועס. נוירון הרועס, זה היה מאז, כל יום אמננו היה אומר, היה אומר, זה היה פסחוס הפיו עם הטפליקרוף. מה זה מנוסחסת? כמה הוא התעלה וניסה לו. אתם מבינים לבד שזה היה מסירות נפש, זה היה מסירות, עבודה לא נעימה הייתה, עבודה מאוד לא נעימה הייתה, אבל אבל זה, זה מה שהיה, הסחר. מצד שני, צד שני, חייבים גם להגיד את זה, השבוע יש פסוק, שיפך דם או אודום, באודום דומו יישפך. כתוב באיכלה לברוכה של הרבר רב איזיק אלקמרנו, באיכלה ברוכה, הוא כותב שם מכאן, אז אורו רבו, למקפח את פרנסו של חברו, ויורד לאומנות חברו, הרי הוא כשויפך דומי ממש. כשויפך דומי ממש. מסופר, שהיה אצל הרבר רבי חיל אלכסנדר, הוא גם היה אומר תמיד שאחד שמקפח פרנסת חברו, הוא נכנס לסכנה עצומה. ושם היה סיפור שאחד החסידים שלו ירד לחיי הרב בקהילה שלו. והרב רבי חילי אלכסנדר אמר לו, שתדע לך, שמקובלני מרבו ישראלי שאחד שיורד לאומנתו של חברו, לאומנות שלו, הוא מקפח את חיי עצמו. ואמר לו, לקריא, הקריא לו את הפסוק של השבוע, שופך דם אודום ואודום דומי שופך, ואמר לו להגיד אחריו מילה במילה, כי את תסריט, מילה במילה. והוא הזהיר אותו מאוד. חוזר הביתה, לא לשוב לדרכים האלו. והחסיד קיבל על עצמו, מיד להפסיק את כל הפעולות האלו נגד הרב. רק כשחזר לעיר, הוא קיבל על עצמו, אבל החברים הרעים, דיברנו לפני כן מה זה חברים רעים, הם הטו אותו, וחזר לצורו לרדת לחייו של הרב. תיכף, מיד, איך שהתחיל לרדת לחייו, התחיל לרוק דם עד שיצא נפשו. מידותו בו, אחד שמסייע לשני. איי, איי, היה אחד שמסייע לשני, שמעתם אשר ששם בנוייך אמר, איך הוא יצא מהטבע? בזכות צדוקת שעשה עם באמו חי אבורף. איי, אז כמה צדוקת אצל ממוז, כשעושים טובה לשני, עושים טובה לשני, עושים חסד עם השני, רק הוא נקרא צדיק, ראיתם אשר הרב צורצ'ין זכה בזכות חסד, חסד, חסד הוא לא עשה צדקה עם כסף. צדקה, מי שיש לו כסף, שייתן כסף, אבל חסד, חסד של הרב צורצ'ין זה לא היה עם כסף. לא היה עם כסף, אבל הוא קיבל ישועה למעלה מדרך הטבע. וגם חייה אצל הרב רבי נחמן אקסנדר, מה שאמר שם, שהשער התולדה זה עליית שער גמילות חסדים. כשנסגר שם הדלת להיכנס לשער גמילות חסדים, איך אמר התפאר שלו עם אזורי הצדוקו, איס, מצמיח ישוע, כשיהודי צריך ישועה, הקדוש ברוך הוא נותן לו בלב לעשות צדקה. שבוכר לוקח את הצדקה הזאת, זה הוריה למעלה, ומזה מצמיח הישועה לבן אדם הזה, שיהיה לכולנו חורף בריא עם חסד, לא נור לחורף לא ישראל. או, oh. זה הבאר ההלוכה מהשבוע, מאלף חשן, מאלף חשן מתחילים עכשיו הלכס תפילן, זה מאלף חשן למד חשן, הבא כבר יהיה הלכס חנוכה. אני יום ביום, ביום שלוש דקות הלוכה, וזה מובטח לו שבנוי למה בוא, קח את עונד נביא חנאי